אגדת רוק צרפתית בישראל, הזמר ג'וני הלידיי, המכונה גם אלוויס הצרפתי, הופיע מחר בפעם הראשונה בישראל. לרגל 50 שנות קריירה הוא יצא למסע הופעות והחליט לעצור גם אצלנו. כתבתנו עמנואל אלבז פגשה אותו רגע לפני שהוא עולה על הבמה בהיכל נוקיה. בצרפת שלא מכיר את הגרסה המקומית של אלוויס פרסלי, ג'וני הלידיי. יש לי כאן הרבה חברים ואני מאושר מאוד להיות כאן. ועכשיו הגיע תורו של הקהל בישראל לראות אותו בהופעה. כמעט באתי לפני הרבה זמן במלחמת ששת הימים, אבל עד שהתארגנתי לצאת המלחמה כבר נגמרה, אז נו. אמנם ג'וני אינו יהודי, אבל הקשר שלו לישראל החל עוד בשנות ה-60 כשגר בפריס עם משפחה יהודית ציונית. מאז הוא חלם לבקר ולשיר פה בישראל, מדינה קטנה אחת במזרח התיכון. אבל אין כזה דבר מדינות קטנות, בעבורי זו הזדמנות נפלאה סוף סוף לבוא לפה ולבקר קצת במדינה שאני לא מכיר בכלל. כשהיה בן 14 ראה ג'וני בקולנוע את אלוויס פרסלי, ובאותו רגע החליט להיות זמר רוק'נ'רול, מוזיקה שבאותו זמן עדיין לא עשתה את דרכה לצרפת. 5 שנים לאחר מכן הוא הופיע בפעם הראשונה בטלוויזיה. הנה ג'וני הלידיי. הוא בן 16 נדמה לי. הוא הפך בן רגע לכוכב ענק, אחד כזה שאפילו עזר לזמר הצעיר ג'ימי הנדריקס להשיק את הקריירה שלו בצרפת. היום הוא כבר בן 69 וממלא אסטדיונים שבהם יותר מ-100,000 בני אדם, כך שהוא לא בדיוק חושש מהופעתו מחר בהיכל נוקיה. את יודעת, בהופעה שאנחנו מעלים אנחנו משקיעים אותו דבר מול 200 אנשים או מול 80,000. ישראלי חשש עד הרגע האחרון מביטול ההופעה של הזמר שהושפז בבית חולים בקיץ האחרון. נדמה שג'וני הלידיי סובל מהפרעות בקצב הלב. הזמר הושפז בטיפול נמרץ. התקשורת בצרפת הפיצו אין ספור שמועות על מצב בריאותו, אבל הרוקר התעקש לא להחמיץ את ההופעה בתל אביב. בשבילו זו רק ההתחלה. הודעת פעמיים בעבר על פרישה. כן, אבל זו הייתה טעות. טעות שלך? כן, לא הייתי אמור להפסיק להופיע. במה עסקת כשלא שרת? השתעממתי. הזמר החדש יצא בחודש הבא, וטעימה ממנו הוא ייתן מחר בהופעה שלה הוא מחכה כבר 45 שנים. אני מצטער שלא באתי קודם, אבל כמו שאומרים, מוטב מאוחר מלעולם לא.